יוזמת חקיקה שלך, ערוץ בתי המשפט, כך זה יקרה? כן. תראה, חשוב מאוד שיהיה פומביות הדיון, ויש את עיקרון פומביות הדיון בכל בתי המשפט. ועכשיו אנחנו רוצים שיהיה שקיפות מלאה, ויהיו מצלמות באולמות בתי המשפט, והערוץ הזה בעצם יבחר כל פעם להראות משפטים אחרים. וזה על מנת שמערכת בתי המשפט תהיה פתוחה ושקופה, ואמון הציבור רק יעלה. חברת הכנסת קורן, אבל את גם חברת הוועדה לבחירת שופטים, או למינוי שופטים, את רואה את השופטים מסכימים שיהיו להם מצלמות באולם, ואנחנו מדברים על ערכאות של בית משפט שלום, בית משפט מחוזי, את רואה אותם מסכימים לזה? למה לא? מה יש להסתיר? אם הצדק, יש פומביות הדיון, והכל פתוח, וגם אם אתה... אם הצדק צריך להיראות, את אומרת, נכון, שיראה גם בטלוויזיה. נכון, שיראה בטלוויזיה, ואנשים יוכלו לראות את ההתנהגות של בעלי הדין, התנהגות של השופט, כל דבר יהיה צריך שיהיה כתוב בפרוטוקול. למה? כי הוא גם מצולם, ושלא יקרה מצבים שאומרים לא לפרוטוקול, או שמסכמים כל מיני דברים שלא נכנסים לפרוטוקול, ואז יש כל מיני טענות, אבל השופט אמר ככה, או לא אמר ככה, אחר כך כשבאים לתלונות על השופטים, ואומרים, אז אין לך שום אסמכתה בפרוטוקול. וכאן אני חושבת שזה מן המעלה הראשונה שאנשים ידעו שהכל פתוח, הכל שקוף, ואין שום דבר להסתיר, וככה okay. יעלה אמון הציבור, וזה חשוב, ואני מאמינה שאנחנו נוכל להוביל את זה, למרות שאני בטוחה שתהיה התנגדות. חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה לך. תודה רבה, לילה טוב.